זאב דגני, שלום. קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה. בחיים לא ראיתי מישהו שמצליח לגייס 200 בחורי חמד להניח תפילין, זכית במפעל הפיס. רק הבעיה היא שזה לא יעמוד לזכותך. אבל בכל מקרה, אולי איזושהי תודה כן מגיע לך. בסופו של דבר, אתה הצלחת לעשות את מה שהרבה ארגוני מזכי הרבים מנסים, ולא מצליחים כבר הרבה זמן, לקחת 200 בחורים ולגרום להם להניח תפילין. זה באמת דבר גדול. רק רציתי לתקן אותך בטעות אחת קטנה. קראת לאותו בחור שהחליט להניח תפילין מורד. אבל אתה הרי דוקטור, לא? אז אתה קצת צריך לדעת היסטוריה. 200 שנה אחורה, מי שלא היה מניח תפילין, הוא היה נקרא מורד. הוא היה מורד בהשם, הוא היה מורד בעם ישראל. אז למה לקחת את הבחור הצדיק והמתוק הזה ולקרוא לו מורד? הוא סך הכל...